עוד פעם, אני עכשיו רואה הבדל בין בן אדם לחברו, בן אדם למקום. אני מתחיל, רבי פנחס בן יאיר, אבי כעזי לפדיון שבויים. פגע בית וגיני נערה. אמר לי, גיני, חלוק לי ממך ועבור בך. חלק לי. אבי ההוא גברה, דאבי דר יחיתי לפיסטה. היה מתעסק עם חיתים לפיסטה. רגע, איפה אתה קורא? אני קורא מקור אחרון, בדף הראשון. קורא אחרון בדף הראשון, כן, רבי פנחס. רבי פנחס בן יאיר, אבי כעזי לפדיון שבויים, פגע בגיני נערה. אמר לי, גיני, חלוק לי ממך ועבור בך. חלק לי. אבי ההוא גברה, דאבי דר יחיתי לפיסטה. היית עוסק עם חיתים, לא חשוב בדיוק מה עשה. אמר לי, חלוק לי נמי, לאי, זה במצווה עסיק. כן, תחלוק לו גם את המים, בגלל שהוא עסוק במצווה. יפה, בואו נהפוך את הדף. טוב, רבי פנחס בן יאיר, אני קורא במקור, בדף השני מקור ראשון. רבי פנחס בן יאיר, אבי עזל לבית ועד. אבי גיני גביר. מה זה אבי גיני גביר? גיני, הנער גיני. היה חזק, הזרם היה חזק. אמר לי, גיני, מה את מנה לי מן בית ועדה? מה אתה מונע ממני ללכת לבית הוועד? הוא פליג קומי ועבר, הוא נחצה והוא עבר. אמרו לו תלמידיו, יחלין אנה נברים? אנחנו גם יכולים לעבור. אמר לו, מן דידה בנפשי, דלא אקיל לברנש מן ישראל מן יומוי, יעבור ולא מנקה. מה זה אקיל? לא, כן, לא פגע באף אחד. לא פגע באף, לא גרם נזק. אקיל. אקיל בכבודו. ביזה. מי שלא פגע באף אחד, זאת אומרת, רוצה סיפור, אותו בתלמוד הבבלי מדגישים את הבן אדם למקום, שהוא יכול לעבור. תלמוד הירושלמי מדגישים את הבן אדם לחברו. פדיון שבויים זה בן אדם לחברו כאן. לא, בסדר, לא, אני לא מדבר על פנחס בן יאיר, אני מדבר על השני. השני שעסק ב... שהיהודי הפשוט. בחיתים לפסח. כן, ו... מצוות מצה. כן. זאת אומרת, הוא היחיד, רבי פנחס בן יאיר, הוא כנראה, בכל זאת, הבוס פה, תוך הכוונה, חוץ ממנו, גם לפדיון שבויים הוא לא היה נותן, לא, יכול להיות שהיה נותן, אבל האוריינטציה היא, יכול להיות, לא אומר, יכול להיות שכן היה נותן, אבל האוריינטציה, מה, תפסו פה, מי אחד עושה פה מצוות, מצווה בן אדם למקום, תפסו. אמרתי שמה, בטח שיש הבדל, מה פורש? לבבלי, בטח שיש הבדל. מצוות שבין אדם לחברו זה לא מועיל, רק מצוות שבין אדם למקום, הם מרקע. למה? אבל פדיון שבויים זה גם כן בן אדם. אבל פדיון שבויים דובר על אור. הניסוח שלך יותר מדי רדיקלי. מה? כשהוא אומר, לפי הבבלי, לכאורה, לא, אני לא יודע. הוא לא אומר שמצוות שבין אדם לחברו לא. אלא הוא אומר, גם... הוא לקח, אמרתי, האוריינטציה, מגיע לו. האוריינטציה, רק אם הוא היה עושה, אם... לפי, אני טוען שלפי התלמוד הבבלי, אם הוא... אם היה מדבר במישור בין האחרים, לא, הוא לא מדבר על רבי פנחס בן יאיר, הוא הבוס. הוא הבוס, אז זה לא משנה. על השני. כן, על השני, לא? אם היה עושה מצוות של בן אדם לחברו, לא היה נפקע לו. אני לא מקבל את האינטרפרטציה הרדיקלית שלך. טוב, אז בסדר. רגע, אבל מה זה מנקה? סתם תרגום, מה זה ולא מנקה? איפה? ירושלמי, לא, יעבור ולא, לא יקרה לו כלום הכוונה, לא... מה זה מנקה? לא יודע בדיוק. לא ייפגע. לא ייפגע. לא יודע, לא יודע. שלא ינקו לו מזכויותיו בגלל נס. הנס גורם... טוב, עכשיו אני אהיה קשה קצת לתרגם, אבל טוב, לא חשוב, אני... את זה אני אשמור אולי בפעם הבאה, אני מביא דפים אחרים. באותו המשך. עכשיו אני רוצה להראות מה קורה שיש אימות בין מצוות שבין אדם למקום, מצוות שבין אדם לחבר. אז קודם כל כולנו מכירים, אולי בעצם זה בעל, זה גם לא פה. אבל כולנו מכירים... אז זה דף אחד, נכון? מה, דף אחד, כחול. אז זהו, אז אפשר לחזור לשפור. כן, זה גם בדף היומי, בדיוק ממש בדף היומי, מסכת דף לצוטה למדו את העניין הזה. נראה פה דבר מאוד מעניין. קודם כל, יש לנו את ה... לא קיבלת את האוריינטציה שלי, אבל זה מעניין,
שיש את הירושלמי הידוע, מה ההבדל בין דורו של דוד לדורו של אחאב. שדורו של דוד, הבאתי את זה, אני חושב, בשיעור שעבר, דורו של דוד היו צדיקים, אבל היה בהם מלשינות. ואז הם היו נופלים. דורו של אחאב, היה בהם, היה בעבודה זרה. לא הייתה בדלטוריה. אבל לא היה דלטורים. זאת אומרת שעבודה זרה זה מצוות שבן אדם ל... זה חטאים חמורים במישור של בן אדם למקום. ודלטורים זה בן אדם לחברו. אז אם בן אדם לחברו תקין, ומצוות שבן אדם למקום לא תקינים, אז היו נוצחים. אבל דוד, ההפך, היה תקין מצוות בן אדם למקום, ומצוות בן אדם לחברו לא היה תקין. אז זה, אז... אז, הם, אז זה לא טוב. בסדר, זה מה זה דלטור? מלשיני. טוב. טוב, זה קצת קשה לתרגם, אבל אני רוצה לתת שתי דוגמאות פה. יכול להיות שפעם אמרתי את זה, אבל טוב. בכל מקרה זה חשוב שאנחנו מדברים בין אדם לחברו, בין אדם למקום. חייבים לראות את הדברים האלו. ואז תגיד אם אתה מקבל את האינטרפטציה או לא מקבל. ככה. כתוב, אנחנו עכשיו מדברים על אישה סוטה. אישה סוטה, כתוב, יש משנה. משנה, היו מעלים אותה לבית הדין הגדול של בירושלים. כן, אישה, לא משנה עכשיו בדיוק מה... יש פינוי וסתירה וכל מיני... ברגע שהאישה מוגדרת אישה סוטה, מעלים אותה לבית הדין הגדול של בירושלים. ומאיימים עליה כדרך שמאיימים על ידי נפשות. ואומר לה, ביתי, הרבה יין עושה, הרבה צחוק עושה, הרבה ילדות עושה, הרבה שכנים הרעים עושים, עשי לשמוע הגדול שנכתב בקדושה, שלא ימחה על המים. זאת אומרת, אומרים לאישה הסוטה, אנחנו גברת, אנחנו יודעים שאתה שומע. זאת אומרת, עשית מה שאתה צריך לעשות עם מישהו אחר, ו... בקיצור, לא משנה עכשיו מה הדינים, לא זה... על כל פנים, תודי שבגעת בבעליך. ולא כדאי לך לשתות את המים, בגלל שאם היא לא מודה, אנחנו משקים אותה את המים, אומר מה שכתוב בתורה, יש פרשה שלמה, שמשקים את האישה המים מערערים, וכו', והיא מתה. אז אומרים לה, גברת, אנחנו יודעים שאת אשמה, תשתי ואל תפחדי. שואלת הגמרא, וכולי, ורמינו. כשכתוב רמינו, הכוונה, יש מקור תנאי, יש מקור תנאי סותר. מה כתוב בברייתא? ברייתא, מקור תנאי סותר את המשנה. מה כתוב בברייתא? כשם שמאיימים עליה שלא תשתה, זאת אומרת, זה כמו שכתוב במשנה, כך מאיימים עליה שתשתה. זאת אומרת, אומרים לה, ביתי, אם ברור לך הדבר שתאורת, עמדי על בורייך ושתי, לפי שאין המים מערערים, דומים וכולי וכולי, לא משנה. זאת אומרת, אומרים לה, גברת, אם את יודעת שאת תאורה, את לא בגעת בבעלך, רק רצית סתם קצת להרגיז אותו, אבל לא בגעת בו. אז את... אז תשתי. אז תשתי ואל תפחדי. לכאורה אמרנו שאומרים לו, במשנה כתוב שלא אומרים לה את הצד הזה, שתשתי ואל תפחדי. אומרים לה, רק תודי, אנחנו יודעים שאת מאה, תודי, זאת אומרת בגעת את הכוונה. תודי ואל תשתי. פה אנחנו אומרים לא, יכול להיות שבגעת, יכול להיות שלא בגעת, שני הצדדים. אומרים לה, פתאום אנחנו נהיים לארג'ים כאלה, בהתחלה היינו כאלה סגורים כאלה. פתאום אנחנו נהיינו יותר לארג'ים, פתאום איך מציגים את ה... אומרת הגמרא, לא קשיא. אין סתירה בין המשנה והברייתא. למה? המשנה מדברת קודם שנמחקה המגילה. הרי אנחנו יודעים מה זה המים המערערים, מופיעים שם, כותבים מגילה של קלף, עם שם השם, ואז עושים שם, אני יודע, איזה תערובת שלמה, ומופיעים את שם השם. בתוך המים. יש מחיקת שם השם. אז כאן קודם שנמחקה המגילה, קודם שנמחקה המגילה, אנחנו אומרים לה, גברת, אנחנו יודעים שבגעת בבעלך, שאת טמאה, תודי ואל תשתי. אחרי שנמחקה המגילה,
אחרי שכבר נמחקה המגילה, עוד פעם שואלים אותה. לפני שמשקים אותה, שואלים אותה, ופתאום אנחנו נהיים יותר לארג'ים. שואלים אותה את שתי האפשרות. אומרים, אם את טמאה, תודי ואל תשתי. אם את טהורה, תשתי ואל תפחדי. זאת אומרת, שמים לב מה אנחנו עושים פה? אנחנו עושים פה בעצם את כל המאמצים שמה? שמה אנחנו עושים את כל המאמצים? למה בהתחלה? להציל את האישה. מה? להציל את האישה. לא להציל את האישה. למנוע חילול השם. למנוע את מחיקת המגילה. מחיקת שם השם. לא אכפת לנו כל כך מהאישה. אני אומר את זה בצורה חריפה, אבל הכוונה, אם מדובר ממש בעקבות שמיים מחיקת שם השם, אז אני עושה את כל המאמצים, האישה, המשלום הבית לא כל כך מעניין אותי, העיקר שלא ימחק שם השם. אחרי שפה נמחק כבר שם השם, אין לי כבר מה לעשות, לפי התורה, אז פתאום אני פתאום נהיה יותר לארג'. אני פתאום אומר, יש שתי אפשרויות, יש אפשרות של טמאה, יש אפשרות של טהורה. למה אני קודם לא אמרתי את זה? למה? בגלל שעשיתי את כל המאמצים שלא ימחק השם, זה בדיוק העניין. אבל זה מקומם, סליחה. נכון, זה מקומם, בגלל שזאת התפיסה, זאת האוריינטציה. שיש לנו שאני עושה את כל המאמצים, לא לפגוע בכבוד שמיים. נו, זה כבוד שמיים, כבוד השם, מה שאנחנו קוראים כבוד השם. זה כאילו, הבן אדם למקום, אמרתי שלפי ירושלמי זה גם כבוד בן אדם חברו, זה גם כבוד שמיים. אבל כאילו מה שאני מתכוון, כבוד השם שבא במישור של בן אדם למקום, אני עושה את כל המאמצים שלא יתבזה. אני עושה את כל המאמצים שלא תמחק המגילה, בקיצור. אחרי שנמחקה המגילה כבר, אז אני כבר יותר רגוע, אז אני פתאום מתייחס לאישה אחרת, אני פתאום הרבה יותר בידידות. אגב, גברת, נכון, יכול להיות שבגעת, יכול להיות שלא בגעת. ואני אומר לה, שמה, אני לא נותן לך לחשוב בכלל, אני יודע שאת אשמה, אני יודע שאת אשמה, אני יודע שאת אשמה. בגלל שכל מה שאני רוצה זה לא למחוק את השם. זה הדבר חמור ביותר, למחוק את המגילה. אז למרות שהתורה בעצמה אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר למחוק את המגילה כדי לגרום לשלום וזה, אבל זה כאילו תיאורטי. תיאורטי, הקדוש ברוך הוא אמר כדי לעשות שלום בית, למחוק את המגילה. אבל ברגע שזה מגיע לידי מעשה, אני עושה את כל המאמצים שלא תימחק המגילה. ששם השם לא יימחק. אבל מה זה לעומת הבבלי? לא, זה אומר התלמוד הבבלי. עכשיו, מה שהבאנו זה התלמוד הבבלי. כתוב תלמוד ירושלמי. סליחה. אוי, סליחה, זה תלמוד בבלי. אז זה טעות. המקור הראשון. תתקנו. איזה, לא. איזה קטע, איך כתוב פה תלמוד בבלי? המקור הראשון. המקור הראשון זה תלמוד בבלי. זה תלמוד בבלי, סליחה, זה טעות. ישמו בבלי. אסותה זין עמוד ב. דף זין עמוד ב. זה איך כתוב ירושלמי? זה בבלי. סליחה, זה כל העוקץ ציירן פה, זה ה... הבנו, מה? לא, מה? אתה פתאום מייחס איך הירושלמי פתאום... לא, זה בדיוק... זה הולך עם הבבלי. לא, זה סליחה, זה בבלי. סליחה, טעות שלי. אתה מוציא את הבבליים... רעים מאוד, אתה טיפשי, טיפשה את האמת. לא טיפשה, אתה לא מבין, אתה טיפשי. האוריינטציה הזאת הצילה את עם ישראל, זה בדיוק העניין. אם לא היו באוריינטציה הזאת, עם ישראל לא היה שורד. מה? בגלל שחייבים להדגיש כל הזמן רק בן אדם למקום, רק בית כנסת, רק בין... בגלות, כן, חייבים. זה הכרחי לגלות, הצמצום הזה. הצמצום הזה הוא לא, עובדה היא שלא, שום עם לא שרד את התרבות שלו, רק עם ישראל. למה הוא שרד את התרבות? כמובן בגלל סייעתא דשמיא, ובגלל ה... סוד הצמצום. סוד הצמצום, זה סוד הצמצום, זה לא סוד, זה אומנות גדולה, זה לא אומנות פשוטה. יותר קל... כאילו, להתאפק מלחלוש על כל החיים. נכון, בדיוק, להשתמר, זה הכוונה, להשתמר, הפרט עומד במרכז, החומר הוא מנותק, כל מיני דברים כאלו, זה חלק מהעניין, רק בין אדם למקור, בין אדם לחברו, זה לא חשוב כל כך. יש מצוות כאלה, אבל זה לא, זה, ברגע שזה עומד באימות, זה בכלל אין לזה שום מקום. זה לא, יש לו, בסדר, כמובן בבלי, כמו שאמרתי, לא, זה בבלי.
עכשיו נראה מה אומר הירושלמי על זה, על אותו מקום, מה אומר הירושלמי. אז עכשיו האוריינטציה עוד יותר מתקבלת, מה שאמרתי קודם עם גינאי. אולי. מה אתה אומר? טוב, יכול להיות. הלאה. כשם, אומר הירושלמי, כשם שמאמים עליה, זה הירושלמי. תותה א' ד', כן, זה הירושלמי. כשם שמאמים עליה שתחזור בה, כך מאמים עליה שלא תחזור בה. זאת אומרת שהיא הכוונה שאם היא תאורה תשתה ולא, תשתה ולא תפחד. ואומר לה, ביתי אם תאורה, דברי לך שאת תאורה, עמדי על בורייך. זאת אומרת, בקיצור, מה עושה התלמוד הירושלמי? התלמוד הירושלמי אומר שהברייתא, הוא לא אומר, אין פה קושייה ותירוץ. הברייתא בעצם משלימה את המשנה. המשנה דיברה על חלק, המשנה לא הייתה שלמה, המשנה דיברה רק על אופציה אחת. אומרת לנו הברייתא, אל תחשוב שהמשנה דיברה רק על האופציה הזו. המשנה, בעצם, שבאים בפעם הראשונה שבאים לבית הדין עם הסוטה, אז אומרים לה את שני הצדדים. לא רק כמו שבמשנה, מי שהיה רואה רק את המשנה היה אומר רק צד אחד. לא, אל תטעה. המשנה אומרת ישר, בהתחלה כבר את שני הצדדים. בסדר? כן. עוד לפני שמוחקים את המגילה. לפני שמוחקים את המגילה. כן, בטח לפני שמוחקים את המגילה. איך אתה רואה את זה? בגלל שאין לא קושיה ולא תירוץ. שואלים אותה פעם אחת, לפני שמוחקים את המגילה. זה בהתחלה כבר, המשנה, כולם מבינים, המשנה זה השלב הראשון. הברייתא אומרת שאל תחשוב שהמשנה מסתפקת רק בצד אחד, אלא היא אומרת את שני הצדדים, הכוונה היא לפני שמוחקים את המגילה. זה נשמע יותר עניוני. נכון, אבל התלמוד, האוריינטציה של התלמוד הייתה שיש עניין של מחיקת השם, ואנחנו עושים כל המאמצים שלא ימחק השם. ברור שזה נשמע יותר עניוני, יותר ידידותי ויותר נכון. יותר שלום בית, מה פירוש להם? למה להתייחס לאישה כ... אולי אפשר רק להגיז את בעלה קצת. אולי בסדר, אולי כל מיני... לא, ידוע, אבל אני דעה של חנה למשל. תוך ה... טוב, שיהיה כמובן, אם אתה לא תעשה ככה, אני אעשה את עצמי סוצה, יש לי במדרש כל ה... בקיצור, והסיפור אחרי זה, אחרי הסיפור הזה, אחרי שהירושלמי מביא את זה שאומרים לה, שלא מפחדים ממחיקת המגילה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מוכן שיבחקו את שמי, העיקר שיהיה שלום בין איש ואשתו. ההפך, הקדוש ברוך הוא מתנדב למחוק את שמו, כאילו, כביכול. לא רק ש... בגלל שאמר שהעיקר זה שלום בית. הראיתי רק איזה בדיוק הקראתי בשולחן שבת, שום מהספר של הרב אריה לוין. אז שם הוא מספר, הוא מביא שם מהספר של הרב אריה לוין. כאילו סופר אחד, הוא היה ילד. אז הוא הסתכל בחנות אתרוגים. איך כל האנשים בודקים את האתרוג וכולי, כל האדם משגיש ומקדיש לזה זמן. רואה נכנס רב אריה לוין, רב אריה לוין נכנס לחנות האתרוגים, זמן קצר מסתכל באתרוג, ישר לוקח אותו, קונה אותו. אז הוא רץ אחריו, אמר לו, איך ילמדנו רבינו, איך למה, נראה כל האנשים בודקים ומפשפשים וזה, ואתה צ'יק צ'ק קונה כבר את האתרוג. אז הוא אמר, אני רוצה לשאול אותך, אני שאל אותו, אמר לו, יש שתי מצוות בתורה שכתוב שצריכים להדר בהם. אחד זה להדר בארבעה מינים, ואחד זה להדר מפני סביבת הכל, והדרת פני זקן, צריכים להדר את הזקנים. תראה, תמצא בנות בעולם, אנשים מהדרים בארבעה מינים, בלהדר את הזקנים, קצת פחות מהדרים בלשון המדע. ואתה תגיד לי, מה אתה חושב, במה שייך להדר יותר, בארבעה מינים או בכבוד הזקנים? זהו, זה ה... הוא היה ירושלמי. מה? נכון, היה ירושלמי. לכן קראו לו, צדיק הירושלמי. זה ה... נכון, זה ה... זה פלס טרנסלייט, נו. תרגום. טוב, ופה בא לנו סיפור. פה בא לנו סיפור של רבי מאיר, בשלום בית. פה הפרוסם, פה תוך חכמינו. אבל כולם מכירים את הסיפור הזה. איזה? שרבי מאיר, שהאישה, אני אספר אותו, לא צריך, אני אקח לנו הרבה זמן שאני רואה את המסיר. הסיפור, אישה אחת איחרה על ה...
נשארה לדרשה בערב שבת של רבי מאיר, ואיחרה לבוא הביתה. בעלה אמר לה, בינתיים נרות שבת קבעו, ובעלה אמר לה שהיא לא נכנסת הביתה עד שהיא לא יורקת ורוקקת בפניו של רבי מאיר. זו הדגמה של העניין. אז רבי, כתוב שרבי מאיר ראה ברוח הקודש, שם היה שראה ברוח הקודש את הסיפור הזה, אז הוא אמר שיש לו מחלה, היא לא ראה, היא פחדה לרקוד בפניו, אז היא אמרה, הוא אמר שיש לו מחלה, יש לו איזה מחלה בעין, והוא צריך שמישהו ירקק בפניו, ירק בעינו, כן, עוד. אז דרך אגב, מה זה נקרא ש... מה זה נקרא ששפה רבי מאיר ברוח הקודש? אבל רוח הקודש זה רגישות חברתית, הוא מבין שהאישה הזאת במצוקה, בירר את העניין. זה לא חייב להיות נס, כן? מה? מה? מבין. אבל את רגיש לפעמים לראות את המצוקות של ה... של ה... זה גדולה באמת. על כל פנים, היא רקיקה בפניו, כן? שבע פעמים. וכולי, אמר לה, תלכי לבעלך, אתה אמרת פעם אחת, ואני רקקתי שבע פעמים. אמרו לו תלמידה, ואני קורא שורה, אני קורא שורה רביעית מהסוף. שלוש נקודות. אמרו לו תלמידה, אז רבי, כך מבזים את התורה? איזה ביזיון, תראה מה עשית. מה, אילו אמרת לנו, אם היית אומר לנו, לא אבי, מה הייתה לי, ומלכין על לי, ספסלי, ומרצין על לי, ומרצה ללי, איתתי, היית אומר לנו, היינו תופסים את הבעל הרשע הזה, והיינו מלמדים אותו דרך ארץ, כן, היינו שמים אותו על הספסל, לומדים לו גם המכות, שיתחיל לתפוס את עצמו. אמר לון, אמר להם, ולא יהיה כבוד מאיר ככבוד קונו. מה עם שם הקודש שנכתב בקדושה, אמר הכתוב שימחה על המים בשביל להטיל שלום בין איש לאשתו? זאת אומרת, אם כולם רואים שהשם השם נמחק, אז כולם מבינים כמה חשוב לקדוש ברוך הוא הנושא של שלום הבית. פתאום מבינים, אם לא מבינים דרך הראש, מבינים דרך הרגליים. זה השלום, השלום המשפחתי, זה מטרת התורה. זה מה שהתורה, הקדוש ברוך הוא רוצה, זה נקרא... כי בכל מוסר את נפשו למען העניין הזה. כבוד מאיר, לא כל שכן, אז אני עושה תרגום. אני עושה תרגום, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה גם מה שאני עושה. כלומר, זה המחשה איך באמת לוקחים את היסוד הזה שהקדוש ברוך הוא יכול מוסר את נפשו למען שלום בית, ומיישמים אותו. טוב, והדבר האחרון, הדבר האחרון שאני רוצה להגיד, זה גם יש פה טעות במקור, זה הבאתי פה דווקא את התלמוד הבבלי. ברכות זה בבלי? כן, זה בתלמוד הבבלי מה שאני אומר. אני תכף אסביר, האמת היא זה... כן, בסוף השורה השישית, לשאלת שלום בשם, זה, התחלתי, בקיצור זה מבולבל, אני אגיד, אני אעשה סדר. אבל זה בא לי ירושלמי. לא, ושאלת שלום, זה משנה. זה משנה בעצם. איפה? התקינו שיש, אומרים מן העולם ועד העולם, המקור השלישי זה משנה. אבל בשורה השישית מתחילה הגמרא בבלי. זה בפרק תשיעי, אני צריך לעשות פה סדר, אני כנראה מיירתי, לא... קיצור, אני אעשה סדר. מה שכתוב זה לא... מה שחשוב פה זה המשנה. אתם רואים, כתוב במשנה ככה. המשנה זה ארבע שורות הראשונות. זה המשנה האחרונה של מסכת ברכות. כתוב, התקינו שיהיו אומרים, התקינו... בחצי השורה השנייה, התקינו שיהיה אדם שואל את שלום חברו בשם. תקנה מעניינת. מה זה נקרא לשאול את שלום חברו בשם? זה לא להגיד שלום, שלום זה לא שם השם. שם השם זה י' ק' ו' ק'. למשל כתוב אצל, נכון, אצל גדעון, השם ממך גיבור החיל, שם אדנות הכוונה, שם זה לא השם, הוא השם ממכם אצל הקוצרים.
אז שם מביאים את הפסוק של גדעון, ומביאים את הפסוק של בועז, והגמרא דוחה שם שלא לומדים מזה, והשאלה... המשנה מביאה את שני הפסוקים האלה, ואחרי זה היא מביאה פסוק, תראו שורה רביעית, ואומר, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. בסדר? כן. עת לעשות להשם, הפרו תורתך. זאת אומרת, הגמרא, זה גם בהמשך, גם לא הבאתי את כל הגמרא בבבלי, אז לכן זה לא, אל תתייחסו למקור הזה. הגמרא שם אומרת, בסופו של דבר, למה אי אפשר ללמוד מגדעון, למה אי אפשר ללמוד מבועז, אלא לומדים בסוף עת לעשות להשם הפרו תורתך. זאת אומרת, התקנה לשאול את שלום חברו בשם, זה בגלל עת לעשות להשם הפרו תורתך. מה פירוש? אין ברירה, לפעמים אומרים שהמצב החברתי הוא קשה, אז מוכרחים לתקן תקנה לחזק את המצב החברתי. אבל זה הפרו תורתך. זאת אומרת, באופן עקרוני, אנחנו יודעים שיש כלל כזה עת לעשות להשם הפרו תורתך, אבל צריכים לדעת שיש פה הפרת התורה. להזכיר שם שמיים, לא על ברכה ולא על תפילה, זה הפרת התורה. זה בבלי. זה בבלי. בטח. זה בבלי. למדנו. מה? שזה בבלי. נכון. אבל אתה לא אומר את שם השם המפורש, אתה אומר שבאוזן, השם עם החד. לא, אנחנו אומרים השם, אבל אומרים שם השם. אומרים שם המפורש? בטח. אז זה אז נכון שצריכים לדאוג לכאורה, מה שהתלמוד הבבלי, יש פה קשה לירושלמי, בגלל שהירושלמי לכאורה התלמוד הבבלי זה פשט המשנה. אחרת מה הוא מביא את הפסוקים האלה? הוא מביא את הפסוק של בועז, גדעון, אחרי זה את הפסוק של בועז, ואחרי זה את הפסוק של... ואחרי זה עת לעשות להשם. אז זאת אומרת ש... סימן שעת לעשות להשם, זה... לכאורה זה הפירוש של המשנה. אפשר להסתדר שהפירוש המשנה מתכוונת לכל ה... שמכולם לומדים, אבל בפשטות העניין זה הפשט של המשנה. אבל תראו איזה פלא, מה עושה התלמוד ה... מה עושה התלמוד הירושלמי במשנה? הוא אומר שלומדים את זה מגדעון או מבועז, את שירת שלום בשם. ועת לעשות להשם הפרו תורתך, הוא מנתק מהתקנה לשאול את שלום חברו בשם. כלומר, כתוב שתקנו לשאול את שלום חברו בשם, כאילו נקודה, ואחרי זה הוא מביא את הפסוק, עת לעשות להשם הפרו תורתך, ודן בו. אבל בלי קשר לתקנה. הפסוק הוא לא קשור לתקנה. שומע, רב חגי? אין קשר בין הפסוק לתקנה. לכאורה זה סותר את המשנה, אבל הנה חילניה, זה התלמוד הירושלמי חולק, במקרים בודדים הוא חולק על המשנה, זה מקרה אחד. אבל בעצם מה אנחנו לומדים מזה? לומדים מזה יסוד פשוט. שלפי התלמוד הירושלמי אין פה... לא יכול להיות שהתקנה לשאול את שלום חברו בשם זה הפרת התורה. ההפך, זה מגמת התורה. זה מגמת התורה. זה לא קשור לעת לעשות להשם הפרו תורתך. אין שום קשר. טוב, עד כאן.